אני אקרא ציטוט מתוך מאמר שהיא כתבה למי שיצא לראות על חוק הסחירות ההוגנת. זה בעצם מאמר שעלה לקראת כנס החירות, ושם היא אומרת: יחסי הציבור של הקפיטליזם רעים. הקפיטליזם, למרות יתרונותיו החד משמעיים, ולמרות שבפועל הוא כובש יותר ויותר חלקים מהעולם, משמש לא אחת כמילת גנאי. אז היום היא תדבר איתנו על הסיבות לשנאת הקפיטליזם. טוב, אז ערב טוב לכולם. אז אני אדבר בערך חצי שעה. אם יישאר זמן, אני בסוף אתן זמן לשאלות. זהו פחות או יותר, זה ערב, אתם בטח כבר עייפים, אבל בתשע בערב יש מסיבה, אז יהיה בסוף אנרגיה. טוב, אז אני אתחיל. מבחינת פרקטית, הקפיטליזם מנצח. זו לא שאלה. אין שאלה בעניין הזה. אולי עוד פעם שאלו את השאלה הזאת, אבל עכשיו אין מה לשאול אותה. שווייץ, הונג קונג, גם מדינות שיש להן חופש כלכלי גבוה, זה מדינות עם תוחלת החיים הגבוהה ביותר, עם האיכות חיים הגבוהה ביותר, עם התמ"ג הכי גבוה לנפש. כשמסתכלים על ההיסטוריה האנושית, על התקופה הרומית לדוגמה, כשהייתה תקופה שהיה בה בעלות על זכות הקניין, לכולם, לא רק לעשירים, הרומא באותה תקופה זכתה לסגסוג מדהים. המהפכה התעשייתית באנגליה במאה ה-16 לא קרתה סתם שם, לא סתם במאה ה-16 הצליחו, התחילו, שנייה, אני אוריד לא, זה פשוט לוקח מהריכוז, אני אניח. במאה ה-16, כשהתחילו לגלות את המנוע הקיטור, זה קרה במדינה שהיה במידה מסוימת הגנה על פטנטים. היית יכול ללכת למלך ולכתוב פטנט על השם שלך, שזה זכות קניין. ושם בבריטניה של המאה ה-16 התקיימו כל התגליות הגדולות של האנושות. גם כשאנחנו מסתכלים היום על דרום קוריאה מול צפון קוריאה, מדינה אחת חיה מ-20 שקל ליום, מדינה שנייה חיה בערך ב-390 שקל ליום. שתיהם התחילו באותה נקודת התחלה. כשהתחיל העניין הזה. אז אין ספק שהקפיטליזם מנצח. אנחנו רואים את זה בארצות הברית של המאה ה-19, זו לא שאלה. לעומת זאת, ההפסד הצורב של הקומוניזם ושל הסוציאליזם הוא גם ברור. בסין הקומוניסטית של שנות ה-70 מתו בין 20 ל-40 מיליון איש מרעב. בקומוניזם של סטלין, גם כן, נרצחו מיליונים של בני אדם. וכשמסתכלים על שוודיה של שנות ה-90, כשהלכה יותר ויותר לכיוון של מדינת רווחה, גם שמה. מתוך בערך 9 מיליון איש, 4 מיליון איש התחילו, היו עובדים לפרנס את כל החמישה. אז יש, מבחינה פרקטית מעשית, היום אנחנו יודעים שהקפיטליזם מנצח. זה אין ספק. אבל כשמסתכלים על יחסי הציבור של הקפיטליזם, אין ספק שהוא מפסיד. קפיטליזם בישראל ובמדינות רבות בעולם זה מילת גנאי. אם אני שותה קולה ובשיניים שלי אחרי זה יהיה חורים, את מי מאשימים? את הקפיטליזם. הקפיטליזם אשם בזה שאני שותה קולה ובסוף יהיה לי חורים בשיניים. אם אנחנו, הרבה אנשים בעד קפיטליזם, אבל בעד קפיטליזם חברתי, קפיטליזם רחום, קפיטליזם קשוב, כל מיני מילים כאלה. אולי פה האנשים שיושבים פה, אולי הם היחידים שמעיזים להגיד בפה מלא, שהם בעד קפיטליזם as it is. ועולה השאלה המשמעותית, שמסתכלים פה על אנשים, מסתכלים על התקשורת, למה אנחנו לא מתרבים? למול ההישגים הפנומנליים של הקפיטליזם, איך זה שאנחנו כל כך מעטים? איך זה שאנחנו לא ממלאים אצטדיון? איך זה שאין אנשים ברחוב שמחכים ודופקים על דלת? אנחנו לא מצליחים לעמוד במשימה הזאת. בעיקר לאור הממצאים החד משמעיים שיש לטובת הקפיטליזם. וזו שאלה קשה, ואני אנסה להתמודד איתה בחלק השני של ההרצאה שלי. החלק השני שלי, אני מדבר למה מבחינת יחסי ציבור, ועכשיו אני אתחיל אותו, הקפיטליזם מפסיד. מה גורם להפסד התודעתי הצורב הזה? הכלכלן ג'וסף שומפטר, הוא דיבר הרבה על ערס יצירתי. קפיטליזם זה הרבה יצירה. זה התייעלות. אם פעם בן אדם במאה ה-16 כשהוא היה מת, אז מה היו עושים דבר ראשון? היו לוקחים לו את הבגדים, כי היה חסרים בגדים, אנשים היו מתים מקור. אז בא הקפיטליזם, בא התייעלות, ימציא את מכונת התביעה, ימציא עכשיו את המפעלים. הקפיטליזם מוציא החוצה את כל מה שלא יעיל, זה היצירה, ומשאיר את היעיל. בגלל זה היום יש לנו מספיק אוכל, יש לנו מזגן, ויש לנו אפשרות להגיע לפה במכונית. זה היצירתיות של הקפיטליזם. מנוע צמיחה אדיר שמוציא החוצה דברים לא יעילים. שהוא כל הזמן בתנועה. והוא מאפשר לנו חיים טובים יותר. אבל הקפיטליזם הוא לא רק יצירה. זה הרס יצירתי. בתהליך הזה של היצירה, של להוציא את הפחות יעיל, יש הרס. הרס של מישהו פחות יעיל. אם אישה תבטה בגדים בידיים ומזה התפרנסה שנים רבות, עכשיו כשיש
הרס יצירתי, יהיה לכולנו הרבה יותר בגדים, אני אוכל לקנות בגדים בזיל הזול, יהיה לנו הרבה יצירה, יהיה לנו שמח, אבל האישה הזאת מבחינתה לקבוצת המיעוט שעכשיו רואה רק את ההרס, זה הרס. היא בוודאי תעשה כל מה שהיא יכולה כדי שהיצירתיות לא תצליח. עכשיו ההרס הוא מיידי, הוא עכשווי. את היצירה לעתים אנחנו רואים רק מאוחר יותר. עכשיו קבוצת מיעוט, בואו נדבר על דוגמה לביצים עכשיו, שעכשיו רוצים להוריד את המכס על הביצים ויש עם זה סיפור. אז השלושה מושבים בצפון שמגדלים ביצים, מבחינתם שיוזילו את הביצים, זה סוף העולם. עכשיו לי לדוגמה ביצים, נגיד זה יהיה לי הוזלה של 100 שקלים בחודש. אני עכשיו, הביצים שלי הוציא פחות 100 שקלים בחודש. משתלם לי להתאגד עם עצמי, עם עוד אנשים, ולהילחם על 100 שקלים האלה? העלות של 100 שקלים האלה היא תהיה הרבה יותר, העלות של המלחמה בשביל שיפתחו לי את שוק הביצים, היא תעלה לי 1,000 שקלים בחודש, 2,000 שקלים, לא משתלם לי כל כך לעשות אותה. ל-8 מיליון איש, ל-6 מיליון איש, שכל אחד בסוף ירוויח 100-150 שקל, לא משתלם לו לעשות אותם. לדגול ביצירתיות הזאת. לעומת זאת, קבוצה קטנה של קבוצת המיעוט, כשהיא רואה את ההרס היצירתי, קבוצה קטנה, שמפסידה עכשיו, אמורה להפסיד את כל כספה, מה היא תעשה? היא תתאגד ותעמוד בכל הכוח כנגד העניין של היצירתיות הזאת. ואולי בצדק. מבחינתם זה אולי בצדק. אדם יכול להגיד על עצמו שהוא לא כזה, ברגע שהוא יעמוד במבחן הזה, יהיה לו את המבחן הזה של הרס היצירתי, והוא יעמוד בגבורה. יכול להיות שהיינו עומדים, יכול להיות שלא. אבל מבחינת קבוצת המיעוט הזאת, וכל פעם זו קבוצה אחרת, עולמה חרב עליה, והיא תתאגד ותעשה את כל המאמצים כדי למנוע את ההרס היצירתי. זו הסיבה הראשונה. עכשיו אני אדבר על הסיבה השנייה, שהיא קשורה לרגשות שהסוציאליזם מבוסס עליהם. הסוציאליזם מציג בפרונט שלו שני רגשות בולטים. הרגש הראשון שהוא מציג זה שוויון. אנחנו נוטים תמיד לחשוב ששוויון זה רע, ואני סבורה ששוויון איכשהו במדינה המודרנית הוא בוודאי רע, אבל שוויון בבסיס שלו, כשהיינו ציידים לקטים במערות, והיינו 25 איש, 30 איש ביחד, אם היינו צדים ביחד צבי לדוגמה, ואני הייתי לוקחת חלק גדול יותר משל מישהו אחר, למישהו אחר בהכרח היה פחות משלי. העוגה בעולם של פעם הייתה מאוד מאוד מוגבלת. אם מישהו לוקח בהמה יותר משלי, יכול להיות שאני אמות ברעב. אז השוויון הזה לחלק את זה בצורה זהה, בקהילות קטנות, בשבטים של 25-30 איש, משפחה קטנה, הוא אולי בעולם שאי אפשר להגדיל את העוגה, כשבוצאים טרף חיית מאכל אחת לכמה זמן, ומי שלא אוכל אולי יקבל, בוודאי ייקח על חשבוני, שם השוויון כזה אולי הוא חשוב. הוא חשוב, הוא היה חשוב. ואני אגיד על זה עוד משהו. גם כשאנחנו מדברים על משפחה קטנה או על שבט כזה, שבט שכל הזמן יחלה את זמנו בלריב, 25 איש נלחמים נגד איתני הטבע, הם משקיעים המון המון זמן בלריב מי יקבל יותר. מה יקרה לשבט כזה? שאין לו חלוקה זהה, שאין לו חלוקה שחוזרת על עצמה, הרבה פעמים שבטים כאלה ישרדו פחות. מי שישרוד זה שבטים שיש להם את העקרונות של חלוקה זהה, בצורה זהה. אבל כשמסתכלים, זה בעולם העתיק. והדברים האלה יושבים לנו בראש. אני לדוגמה, כשיש לי מבחן, אני יכול להרגיש חרדה, ואני לא רוצה לאכול. כמובן שאם אני אוכל, זה כן יעזור לי, אני אהיה יותר מרוכזת במבחן. אבל אני לא רוצה לאכול, כי לפני 5,000 שנה, ביער, אם הרגשתי חרדה, כנראה שמישהו רצה לתקוף אותי, והייתי צריכה או לנוס, או להילחם. ואם אני אוכל, חלק ניכר מהאנרגיה שלי תהיה מושקעת בעיכול, ואם אני צריכה להקל עכשיו את האוכל, לא יהיה לי את האנרגיות לרוץ או לברוח. ולכן, והיום, שזה כבר לא משרת אותי, עדיין הדברים האלה יושבים עליי חזק, כי אני תוצר של איזושהי אבולוציה מסוימת. ולכן עקרונות השוויון האלה של לחלק הכל שווה בשווה, שלא יהיו פערים גדולים מדי, היה חזק, ואולי בצדק כנראה, בתקופה של לפני 5,000 שנה של קהילות קטנות של ציידים לקטים. אוקיי, עכשיו שמסתכלים על מדיניות חברתית של ימינו, הדברים מהם מתהפכים. אם לדוגמה יש את אובר שהייתה פה מקודם, מי שייסד את אובר ירוויח כסף, הוא ירוויח הרבה כסף. תמיד אני תהיה לחשוב שזה בא לחשבון מישהו אחר. אם יש לי, כמו שפעם, שאם יש פרה אחת ומחלקים אותה, מישהו לקח, הוא בטוח לקח יותר ממני. אבל אם יש לי 10 גזרים, והצלחתי למצוא שיטה שיגדלו ב-100 גזרים, זה שצר... אני אקבל הרבה כסף, אבל לקחתי ממישהו? הפוך, אני עשיתי למישהו אחר דברים טובים. בעולם של הקפיטליזם, של הרס היצירתי, זה שלוקחים למישהו, זה לא אומר שלוקחים ממנו. יש הרבה הרבה דרכים להגדיל את העוגה. אם הצלחתי למצוא שיטה שבה יהיה אפשר לגדל הרבה בעלי חיים, אני ארוויח מזה.
אבל לא לקחתי ממישהו. הפוך. אני נתתי עוד אפשרויות של לאנשים לגדל הרבה דברים. השוויון של פעם, שהוא התאים בקהילה קטנה, שהמשאבים במוגבלים, הוא לא מתאים לשוויון של ימינו. כי השוויון, כי הוא לא מתאים, כי הבסיס שלו הוא לא מתאים. ואני אגיד על זה עוד משהו. אי שוויון הוא הכרחי בחברה שמקדמת, שיש בה קדמה, שיש בה התייעלות. הרי לא ייתכן שיום אחד מן השמיים יפלו על כולנו טלוויזיות או פלאפונים, נכון? זה לא ייתכן טכנית. בדרך כלל, העשירים לדוגמה קונים פלאפונים בשנות ה-90, יש עכשיו אי שוויון, הם קדימה. כולם עכשיו נמצאים מאחוריהם. אבל הם מסמנים כיוון. האי שוויון הזה זה סוג של מנוע צמיחה. שמה עושה לכל האנשים מאחורה? הוא גורם להם לבוא קדימה. הם יודעים לאן לשאוף. בעולם שיש בו שוויון מוחלט, לא יכולה להיות בו צמיחה. לא יכולה להיות בו התייעלות. כי אנחנו לא יכולים לזוז מיליארדים של בני אדם קדימה. אם יש מדינה אחת שהיא מצליחה מאוד, יש אי שוויון, אבל כל המדינות עכשיו יש להם לאן לשאוף, יש להם לאן להגיע. אז השוויון שהתאים פעם ביערות, עכשיו גם במשפחה, כשמסתכלים על משפחה הקטנה, אם אמא שלי תביא לי פחות כסף בירושה לצורך העניין, כמה שהיא תחיה שנים ארוכות, בגלל שאני פחות מוכשרת או פחות מוצלחת, אז, ולא בצורה זהה לכל האחים, אני חס עליה. במשפחה קטנה, באינטימיות קטנה, אנחנו רוצים שוויון שהוא זהה. אבל ושם זה אולי גם מוצלח. זה אולי מוצלח שם. אני לא חושב שזה כן מוצלח. אבל כשמסתכלים על חברה שלמה שרוצה לצמוח ולהתקדם, ושיהיה לה תוחלת חיים גבוהה יותר, ואפשרויות בחירה גבוהות, גדולות יותר, אי אפשר את השוויון הזה. כי אם כולנו יישאר באותו מקום, לא יהיה אף אחד שיסחוף קדימה את הדברים. אבל כשמציגים את הסוציאליזם, מציגים את השוויון, והשוויון הזה מוכר לבני אדם, זכור להם כשוויון חיובי בגלל ההיסטוריה שלנו. הוא חיובי במשפחה שלנו, שם הוא קריטי. הוא שלילי, הוא לא אמיתי, הוא לא רלוונטי בכלל למדיניות חברתית או למיליונים של בני אדם. הדבר השני שהקפיטליזם הרבה נשען עליו זה חמלה. תמיד מציגים את התמונה של האדם הזקן שצריך לחמול עליו. את הקשיש, את החולה, את הילד המסכן. חמלה זה רגש חשוב, והוא גם רגש חזק. אין ספק שהחמלה הוא בבסיס שלנו. אנחנו רוצים לחיות בחברה שבה אנשים חומלים אחד על השני. אנחנו רוצים לגדל את הילדים שלנו מתוך חמלה, להתנהג עם הבני זוג שלנו מתוך חמלה. אז כשאנשים, אני רוצה גם להדגיש משהו, לא כל אנשים טיפשים. אני פוגשת הרבה אנשים, לא כולם שונאים קפיטליזם כי הם יודעים מה זה, ולא כולם הם רעים. יש כאלה שמנהיגים אותם והם יודעים והם עושים דברים, לא נזכיר את שמם כרגע. אבל ההמונים, כשהם רואים את הרגש הזה של השוויון, של החמלה, הם מתחברים לזה, כי זה רגש טבעי, הוא רגש אמיתי. העניין, הבעיה המרכזית, כשהמדינה לוקחת את החמלה לעצמה, יש לזה שתי השלכות. דבר ראשון, היא מצמצמת את החמלה בתוך המשפחה. אני כבר לא צריך, תשימו לב בטלוויזיה, תמיד אומרים, הנה הקשישים האלה שאף אחד לא עוזר להם. במקום שתהיה חמלה בין ילדים להורים שלהם, בין נכדים לסבא וסבתא שלהם, פתאום המדינה צריכה לקחת בעלות על החמלה. אז במסווה של אנחנו המדינה, היא החומלת, היא בעלת החמלה, דווקא לוקחים את החמלה מאנשים, מצמצמים אותה בחברה, והדבר השני זה שחמלה זה באמת לעזור למישהו. והרבה פעמים מה שהמדינה עושה, רוצים שהיא תעשה זה שתיקח בעלות על מישהו. ואין דבר נורא יותר מאשר לגזול ממני את האמונה שאני יכולה לעמוד מול אתגרי החיים בעצמי. זה לא חמלה, זה הפוך מחמלה. לקחת מהאדם את האמונה שהוא יכול לפרנס את עצמו, שהוא יכול לעמוד חזק על הרגליים, זו לא חמלה. אבל זה מצטייר כחמלה. הסוציאליזם מצטייר כחמלה, מצטייר כשוויון, בתמונה המיידית הראשונית שלו. בטווח הארוך זה לא שם, כמו שהסברתי עכשיו. אבל בתמונה הראשונית, כשסוציאליזם מציג את עצמו, הוא שם תמונה חזקה על המסך. והרגשות האלה של השוויון והחמלה, הם הרגשות שנראים, הם הרגשות שקופצים מול המסך לאדם הממוצע. אם חותרים מתחת לדברים, מתחת לפני השטח, אם מסתכלים על הטווח הארוך, הוא עושה הפוך. כשנותנים לאנשים קצבאות, לא תמיד עוזרים להם. כשדואגים לשוויון, הרבה פעמים פוגעים בכל החברה כולה. לא יהיה אנשים עשירים שימשכו את כולם אחריהם. אבל התמונה הראשונית, המיידית, שאנחנו בני אדם, אנחנו אוהבים דברים מיידיים, שני הרגשות האלה נמצאים בצורה חזקה. עכשיו, מעבר לדברים האלה, הקפיטליזם עצמו מאופיין בשתי תכונות שהן יותר מורכבות. הוא דבר ראשון מאופיין באי יציבות, היעדר יציבות. זה העניין של הצמיחה. אתם באתם לפה היום במכונית שהיה לה בווייז, ולכן לא בזבזתם זמן בפקקים. לא נהגתם על הגלונים, ואם מישהו חס וחלילה יהיה חולה, הוא יוכל להגיע לבית חולים תוך כך, בצורה מהירה. לפני 200-300 שנה אנשים מתו, 25% מאוכלוסיית העולם מתו, אנשים לא היה להם אוכל לאכול, אנשים מתו מרעב, אנשים מתו ממחלות. זה הקפיטליזם, הוא מביא צמיחה. אבל זה היעדר יציבות. כי אם יש צמיחה, אם יש התייעלות, אם דברים הם הופכים ונעים יותר טובים, והם לא סטטיים, הם לא בכיפאון, אז יש אי יציבות. ואנחנו אוהבים יציבות.
אנחנו בני אדם, אוהבים יציבות, חוששים משינויים. אז בוודאי שאנשים שמסתכלים מרחוק על הקפיטליזם, חוששים הרבה פעמים מהיעדר היציבות שלו. ודבר שני שהקפיטליזם, רעיון מרכזי שהקפיטליזם נשען עליו, זה אחריות. זה לדעת שהחיים שלי, איך שהם נראים היום, זה תוצר של הרבה בחירות שעשיתי בעבר. החיים שלי היום מגלמים הרבה בחירות שעשיתי בעבר, ואלה רגשות קשים. אנחנו, לעתים, יש לנו חרדה אמיתית מול הדבר הזה שהחיים שלנו נתונים לשליטתנו, שיש לנו אחריות על החיים שלנו. אז במובן הזה, הסוציאליזם הוא הרבה יותר אטרקטיבי. עכשיו אני אדבר על שלוש קבוצות שגם עושות אותו אפילו עוד יותר אטרקטיבי, את הסוציאליזם. את רוב המידע שלנו אנחנו קולטים מעיתונאים, אנשי אקדמיה ופוליטיקאים. לעיתונאים מטבע הדברים אוהבים למכור סיפור ובזול. הם רוצים כמה שיותר אנשים, כמה שיותר זמן מול מסך הטלוויזיה. קל הרבה יותר למכור את הסוציאליזם, מסיבה פשוטה, שהוא תמונה. הוא ערס מיידי, הוא סיפור עכשווי. היצירתיות היא תגיע. יש גרפים שמראים שאובר תעזור לכולם. אבל עכשיו יש נהג מונית שבוכה. הרבה יותר קל למכור בשעה 8:30 בערב בלילה, כשבן אדם בא עייף, תמונה של מישהו בוכה, מאשר לסבך אותו עם נתונים עתידיים של כמה זה ישפר את איכות החיים שלו. והתקשורת רוצה למכור. הרבה יותר נוח לנו לבוא ב8:30 בערב מול מסך הטלוויזיה, ושיגידו לנו שהמדינה לא בסדר, שסבא וסבתא שלנו אין להם כך וכך, מאשר לחשוב שזה אולי אחריות שלנו. אז בוודאי שלעיתונאות הרבה יותר נוח ללכת על המיידיות ועל הסוציאליזם. זה הרבה יותר קל למכור אותו. דבר שני, העיתונאים בעצמם הם קבוצת כוח קטנה, שגם חוששת מהרס יצירתי. מחר יסגרו את ערוץ אחד, מחר יצמצמו במשהו שיש יותר ויותר עלייה של האינטרנט, שעלולה לצמצם בכוח שלהם. אז בוודאי שגם להם יש אינטרס כקבוצת מיעוט, להתנגד לקפיטליזם. הקבוצה השנייה שאני אדבר עליה זה פוליטיקאים, ואז נדבר קצת על אקדמיים והחלק האחרון. הפוליטיקאים, פוליטיקאי בשביל להיכנס לפוליטיקה, הוא חייב קבוצה קטנה שתתמוך בו. הוא חייב אנשים שיתרמו לו כסף. הוא חייב קבוצה שתתנדב בשבילו. הוא חייב מישהו שיצביע לו בפריימריז. הוא חייב את זה, אחרת הוא לא יהיה פוליטיקאי. 6 מיליון איש או 7 מיליון איש לא יתנדבו בשביל מישהו שיוריד את מחירי הביצים. לא משתלם להם. אני לא יתנדב בשביל משהו ששווה לי 100 שקלים בחודש. 300 איש או 1,000 איש או 4,000 איש שבזה תלויה כל פרנסתם, משתלם להם להשקיע בזה. משתלם להם לקנות חבר כנסת או להתנדב בשבילו, לתרום לו כסף ולהצביע לו בפריימריז מתוך מחשבה שהוא יחזיר להם. הרבה פוליטיקאים, הרוב המכריע של הפוליטיקאים שהצליחו להיות פוליטיקאים, זה בגלל שהם התחברו לקבוצות קטנות שכל קבוצה מונעת את ההרס היצירתי בתחומה. פוליטיקאי אחרת לא יכול להמשיך, ברוב המקרים הוא לא יכול להמשיך הלאה. דבר שני, עם פוליטיקאים, פוליטיקאים צריכים להשיג הישגים מיידיים. פוליטיקאי בא לפריימריז, פוליטיקאי בא לחדשות ערוץ 2, הוא צריך להגיד, אני עשיתי, עכשיו. אני הגדלתי תקציב החינוך עכשיו. אם הוא יעשה רפורמה שתשפר את הישגי החינוך, זה יקרה עוד 4-5 שנים. כבר לא הישג שלו. כבר, עד אז כבר יהיה 20 פריימריז, 2 פריימריז, הוא כבר לא יהיה בפוליטיקה. פוליטיקאים צריכים דברים עכשוויים. אני עכשיו הגדלתי את קצבאות הילדים. בסוף יהיה הרס. אבל עכשיו זה קרדיט, זה מיידי, זה מוחשי, יש תמונות חזקות, זה יושב על רגשות חזקים, הוא יכול ללכת עם זה. ולכן פוליטיקאים ברוב המקרים ייתו להעדיף את הסוציאליזם, כי הסוציאליזם ברמה המיידית, הנראית והגלויה לעין, הם עשו משהו חיובי. אם אנחנו יודעים שעוד 4 שנים, עוד 3 שנים, יהיה לזה תוצאות שליליות, אבל את הפוליטיקאי זה פחות מעניין. נגיד שזה כן מעניין אותו, אבל הוא יודע שאם הוא לא יעשה את הדבר הזה, את הדבר המיידי הזה, הוא פשוט לא יהיה עוד 4 שנים. אז הוא אומר, אני אעשה עכשיו את זה, אני אוותר לקבוצה הזאת, והוויתורים הולכים וגדלים. הקבוצה השלישית שאני אדבר עליה זה אקדמיים. אקדמיים הרבה פעמים נתפסים כאנשי אמת, כאלה שאמורים להגיד את האמת היוקדת. אבל האמת שהרבה פעמים האקדמיים זה גם קבוצת כוח. פרופסור לסוציולוגיה, אם המדינה לא תהיה חזקה ולא תיתן לו קביעות והוא לא יישב בוועדות של הכנסת, גם לא תהיה הרבה עבודה. הרבה אקדמאים, יש מחקרים ומראים שככל שהאקדמאי המקצוע שלו פחות רווחי בשוק התעסוקה, יש יותר סיכוי שהוא יהיה יותר שמאלני בדעותיו. מישהו שיש לו דוקטורט, לדוגמה בהנדסה או בכלכלה, יכול למצוא עבודה בשוק, מחוץ לאקדמיה, יש סיכוי שהוא יותר גבוה שהוא יהיה, יתגול בכלכלת שוק. אנשים שיש להם דוקטורט במגדר או דוקטורט בסוציולוגיה, בשוק התעסוקה אין להם הרבה מה לעשות. אז הם בוודאי תמיד ישאפו להגדיל את כוחה של המדינה, כי הם מקבלים קביעות, הם מקבלים פנסיה טובה, הם יושבים בהמון ועדות שמחליטות על החיים של כולנו. אז גם להם, גם באקדמיה, נוח תמיד להגיד, המדינה צריכה לעשות יותר. גם להם יש רווח מיידי מזה. אז למעשה, האדם הממוצע קולט הרבה מידע
שכל מי שאמור להעביר לו את המידע מתבסס על מיידיות ועל רגשות חזקים של, שהם נכונים, השוויון והחמלה הם נכונים, פשוט לא נכונים בקונסטלציה של מדינה. עכשיו אני אגיע לחלק האחרון שלי, מה אנחנו יכולים לעשות, איך אפשר להתמודד עם הדבר הזה. דבר ראשון, אני חושבת שהבעיה המרכזית של התנועה הליברלית החדשה או תנועות של קפיטליזם זה יחסי הציבור שלהן. זו הבעיה המרכזית. ואם אנשים היו מבינים לעומק מה עומד מאחורי מאבקים קטנים של ביצים, של אובר, החיים שלנו היו הרבה יותר טובים. וזה האתגר הגדול. כי מבחינה כלכלית וכל הבחינות האלה, בזה כבר מנצחים. אבל אם אנחנו לא מצליחים לשכנע אנשים, ולהגיד קפיטליזם זו מילת גנאי, ובגלל זה המון דברים נעצרים ונתקעים, אז זו הבעיה שלנו. אנחנו חייבים לתקוף אותה מהרבה כיוונים. זה מה שאני חושבת. אני עכשיו אדבר על עוד שני דברים בהקשר הזה. אני חושבת שדבר ראשון, אנחנו לא צריכים לתת לסוציאליזם בעלות על שוויון וחמלה. שוויון וחמלה אלה רגשות חזקים. הם יושבים לאנשים בגלל שזה עניין משפחתי, עניין קדום, בצורה מאוד חזקה. אנחנו לא צריכים לתת לסוציאליזם בעלות על זה. כי הוא לא באמת עושה את זה. הוא עושה הפוך. אנחנו צריכים לדבר, אני חושבת, גם בשפה של רגשות. ולא להשאיר את כל הזירה הזאת להם. ואני אגיד על זה שני דברים. אנחנו צריכים אולי להתנהג יותר בכבוד לחרדה של אנשים משינויים. זה לא הופך אותנו פחות קפיטליסטים. זה פשוט הופך אותנו ליותר בני אדם. כי לעתים אנחנו מזניחים את זה בצד. אנחנו מתעלמים מזה שיש אנשים שנפגעים. אם אנחנו עושים את אובר, וצריך לעשות את אובר, צריך לעזור למיליארדים של בני אדם. ויש 30% או 20% נהגי מוניות שיפגעו מזה, מותר להגיד את זה. מותר להגיד. אנחנו היום חיים פה ולא מת... סבתא שלי, 2-3 ילדים שלה מתו כשהיו בגיל 10. כשמצאו אנטיביוטיקה זה הפסיק. אנחנו היום חיים פה ולא מתים לא בלידה, לא מתים בגיל 40, כי מיליארדים של בני אדם שיתפו אותנו בידע שלהם. מיליארדים של בני אדם וחלקם הקריבו. אנשים הקריבו בטיטניק כשהם טבעו, הם לא הקריבו בכוונה, בגלל זה למדנו איך הספינות שלנו יהיו טובות יותר. לי יש בגדים, אני לא מתה מקור כמו במאה ה-16, יש לי אוכל כמה שאני רוצה, כי מיליארדים או מיליונים של בני אדם אגרו ידע שאני משתמשת בו בלי להיות מודעת אליו. אני משתמשת במיקרופון הזה, אין לי מושג איך הוא עובד, אבל זה ידע של מישהו שהצליח לפתח את זה, מה שמאפשר לי עכשיו לדבר עם הרבה אנשים. בעולם שלנו יש הרבה ידע. חלק ממנו, אנשים הקריבו אותו להשיג את הידע הזה. ויכול להיות שגם אנחנו לעתים צריכים להקריב את זה, כדי שהקפיטליזם, המנוע הזה ימשיך לנוע, כי הוא משפר את איכות החיים שלנו. אבל מותר להגיד שיש קבוצת מיעוט שנפגעת. להגיד את זה, זה פותח את הדלת. זה מראה לאנשים שאנחנו מבינים את המורכבות של הדברים. זה מראה גם את הרגשות שמאחורי הדבר הזה. ואני אגיד על זה עוד משהו אחרון. אני חושבת שאנחנו הרבה פעמים נלחמים בנתונים ומספרים. אנחנו לוקחים את הקפיטליזם ונלחמים איתו בנתונים ומספרים. זה לא תמיד חזק, זה לא תמיד יכול לעבוד. כי אנשים מחפשים את זה פחות. אני חושבת שהקפיטליזם הוא הכי חברתי שיש. אני יודעת שזה מקומם, כי המילה חברתי... יש לה אסוציאציות כל כך רעות אצלנו, כי חברתי, מה שזה מקובל היום, זה שמישהו, שהקבוצה הזאת תיקח בעצם לקבוצה הזאת, ואני או פוליטיקאי אחר החליט איזה קבוצה תקבל מה. אבל האמת שהקפיטליזם הוא הכי חברתי שיש. במובן הזה שהוא לוקח את כל החברה קדימה. שהוא נותן לאנשים אפשרויות שאף פעם לא היו להם. שהוא נותן לאנשים אפשרות לחיות את החיים שלהם כמו שהוא רוצה. אין שיטה שהוציאה כל כך הרבה אנשים מעוני, ממוות, מרעב. אין שיטה. אין שיטה שצמצמת המלחמות בעולם, כשיש יחסי סחר חופשיים, ואין שיטה שעזרה לחברה כמו שהקפיטליזם עזר לחברה. והסוציאליזם הוא לקח לנו, הוא לקח לנו את החמלה, למרות שאין שם באמת חמלה. הוא לקח את החברתיות, הוא לקח את השוויון, שלמעשה, אם מסתכלים על זה בצורה פרקטית, גם אם מבחינה כמותית, מישהו אחד מרוויח מיליון, השני מרוויח 30 מיליון שקל, יכול שיש ביניהם פער של 29 מיליון שקל, אבל שניהם יחיו חיים טובים, סבירים. הם לא ימותו מרעב, הם לא ימותו בלי תרופות. לעומת זאת, יכול להיות שיש מדינה אחרת שמישהו אחד יש לו 100 שקל, השני יש לו 500 שקל. הפער ביניהם הוא קטן, 400 שקל מבחינה כמותית של כסף, אבל אחד יכול לא לקבל טיפול רפואי ולמות. אז השוויון הזה שהם דוגלים בו, שכולם יהיה להם את אותו כסף, הוא מנוגד לדבר, אני לא בעד שוויון שאנשים יושבים, אבל אחת התוצאות של הקפיטליזם, שהוא נותן לאנשים איכות חיים שהיא יחסית דומה, בבסיס שלה, פחות אנשים מתים מרב. אז אני חושבת שאנחנו צריכים להחזיר לעצמנו את המילים שנלקחו לנו. אנחנו צריכים אולי להגיד את זה באומץ, שקפיטליזם איכשהו, כבר עכשיו הוא הכי חברתי שיש. זה צורם לנו, כי אנחנו לא אוהבים את זה.
אבל אני חושבת שבמצב שנוצר, אנחנו צריכים להשתמש במילים האלה שיש להם הרבה כוח, כי הדלת עכשיו חסומה לקפיטליזם, הרבה פעמים. אנחנו צריכים לשבור אותה. אנחנו צריכים שיפתחו לנו את הדלת. אנחנו צריכים שיאפשרו לנו להראות את הנתונים. ואנחנו אולי צריכים להשתמש במילים האמיתיות של הקפיטליזם. והמילים האמיתיות של הקפיטליזם זה חמלה, זה חברה באמת, זה בן אדם, זה החירות של האדם לנהל את חייו כרצונו, וכולנו ביחד מתקדמים, משתפים בידע שלנו, משתפים ביכולות שלנו, והעולם הולך קדימה. תודה רבה.